את קלה ונשבת נקבלה לך דודי לקראת קלה ונשבת נקבלה. שלום לכל מי שמפרגנים לעצמם שתי דקות על פרשה באמצע יום שישי. כשבילם הולך לקלל את ישראל הוא... אוף, אבל למה וולגן פה? ישרון! משהו דחוף, אני באמצע לסדר פה. בטח לסדר, סתכל איזה בלגן כאן. נו, כמעט סיימתי לסדר, רק פה נשאר מבולגן. אז תסדר פה, אני רוצה לצלם. אז אולי תעבור מקום, תראה שהסלון מסודר. אני כרגע לא מסתכל לשום מקום, אני מסתכל רק למצלמה. אז אולי... אולי תעשה זום אאוט שיראו את כל הסלון? שום זום אאוט, המצלמה צריכה להתרכז בי. אני לא זז לשום מקום. חכה, טוב, תזוז. כשבילם הולך לקלל את ישראל, הוא עולה לאיזה מקום. איזה מקום? לא זוכר. ולמה דווקא הוא עמד שם? מה זה משנה איפה הוא עומד? לא יודע, ישורון. אז אולי תיקח חומש ותבדוק. אוי, בדיוק העברנו את החומשים לארון בצד השני. תהיה בריא. עכשיו אני באמת רואה שסידרת פה. נו, ברור, כי אתה התעקשת להסתכל רק על הנקודה היחידה בסלון שלא סידרתי. אה, אולי זה עונה על השאלה שלך. כשבילם בא לקלל את עם ישראל, הוא הסתכל עליהם נקודתית. חיפש את הנקודות הלא טובות שבהם, ושבהן הוא לא בסדר. כשמסתכלים בעין צרה, באמת רואים המון בעיות. אבל כשמרחיבים את המבט ומסתכלים על המכלול, רואים את הערך הגדול של עם ישראל. גם היום, כשמסתכלים רק על התקופה שלנו, רואים בעיקר בלגן ובעיות. גם בי"ז בתמוז נסתכל בעיקר על מה שכואב. אבל לפני כן, אפשר לנסות להרחיב את המבט, להסתכל על כלל ישראל לאורך ההיסטוריה, ולקלוט שעם ישראל חי, איתן ומבורך. שבת שלום. כשמרחיבים את המבט ומסתכלים על המכלול, רואים את הערך הגדול של עם ישראל. בלבלתי את המוח. אבל יצא טוב, נכון?